וואי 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 לי. אמרת לי תיכנס, רגעי האימה האלה תועדו בצהרי היום בלב ירושלים, באחת הכניסות לעיר העתיקה. מתפרעים ערבים השליכו אבנים לעבר אוטובוס של חברת אגד שנסע באזור שער שכם, וניפצו אחת משמשותיו, לא בפעם הראשונה בשבועות האחרונים. בשל הישנות אירועים שכאלה, באגד אומרים לנו היום כי החברה קיבלה הוראה מהמשטרה וממשרד התחבורה להוריד מהאוטובוס במקרים כאלה את הנוסעים העושים את דרכם לכותל המערבי לפני שיגיעו ליעדם. למעלה משבועיים התחבורה הציבורית בדרכה לכותל המערבי סופגת נזקים כבדים. למעלה מ-25 אוטובוסים של אגד כבר נפגעו. והיום אכן משרד התחבורה קיבל החלטה לעצור את השירות לתוך הכותל ולחסוך את המעבר ברחוב סולטן סולימן. במשרד התחבורה אומרים מנגד כי לא התקבלה החלטה שכזו וכי כל מקרה ייבחן לגופו. האירוע האלים היום בא כשברקע עולה בעת האחרונה המתיחות במקום. בימים האחרונים נרשמים עימותים יומיומיים בשער בין מתפרעים ערבים לרוחות הביטחון. רק היום נעצרו במהלכם לפחות 11 בני אדם. هي المناوشات ما بين المستوطنين وبين اطفال القدس فهو ليس شغب بمعنى الشغب وليس سياسيا مدروسا من الفصائل الفلسطينيه لاثاره قضيه باب العمود هو فعلا ردت فعل من اطفال مدينه القدس على استفزاز المستوطنين كل ليله في ميدان باب العمود. היום הורגשה המתיחות באזור ביתר שאת כשברקע ציון יום הולדתו של הנביא מוחמד. לרגל החגיגות נוגן גם ההמנון הפלסטיני הלאומי בהר הבית ובשער שכם עצמו, בהשתתפות אלפי חוגגים. אך לא מזמן הובילה מתיחות גואה שכזו בירושלים לאימות מול רצועת עזה. המצב בשער מתוח, אך נראה שלפי שעה כוחות הביטחון מצליחים להכיל אותו. מנגד, מדובר בעצב חשוף מבחינת הצד הפלסטיני, שיכול לגרום להתלקחות פתאומית כמעט בכל רגע.